ברוכים הבאים לפרק השלישי של פספוסי GTA. האמת, דבר ראשון אנחנו רוצים לגלות לכם זה של GTA 4 IV. דבר שני, אנחנו רוצים לספר לכם שאנחנו הולכים עכשיו לשדה תעופה. ודבר שלישי, אני רוצה לספר לכם כדי שתראו בעצמכם שיש עוד משטרות. תמות. ודבר רביעי, ביי ביי. תמות. היי, סוף כל סוף רובה. תמות. אוי, שכחתי שהגעתי בקיור. ביי ביי. תביאו לי רובים. יש לי רובה. אמא. רובה. תעלי. חשבת שאתה ספיידרמן? כן, אני ספיידרמן באמת. אז יאללה, תשאיר ספיידרמן. טוסיקמן. איך? אתה רואה את הילד הזה? הוא רוצה לראות אותי, הוא מפוקס עליי. כשאני זז, חייב להרוג אותי. אתה רק דורך על משטרה, בום, אתה מת. משטרה, בום, אתה מת. פוליס, בום, אתה מת. סוף כל סוף אני בבית הסותרים המחורבנים. לא, אכפת. חכה, חזור אחורה. אני רוצה אותי. תחזור רגע אחורה. מה? אני רוצה לראות לך משהו. אתה רואה את הבוחר נקניקיות שם? כן, הוא מניאק, נכון? לא, זה שוטר. האמת שזה שוטר שמוכר נקניקיות. פודל פיקאסון, לקטקדם. מה אתה שר? את השיר שהיה בפרקור מצחיק. ואם אתם רוצים... בפרקור מצחיק מהיוטיוב? כן. טוב, כדאי לכם לראות את זה. אני אוהבת מתי שהמכונית דורסת את הבובה. אנחנו ממליצים לכם. כן, ממליצים מאוד אם אתם אוהבים דברים מצחיקים כמו להגיד GTA, או אם אתם אוהבים את השיר הזה, אתם יכולים לראות את זה. תכתבו פרקור מצחיק, אתם תראו חברה. תרשמו את זה, תרשמו פרקור מצחיק. אתם תראו ערוץ מצחיק, ערוץ שקוראים לו קרחת, ואז אתם תלחצו שם, יש סרטון שלו. הסרטון הכי גדול. הסרטון הכי גדול, הוא ממש מצחיק. אתם תאהבו את מתי שגם זורקים אותו על האוכל של האישה ובקולנוע, ואחרי שזורקים אותו על האוכל של האישה. למה אתה מגלה להם אבל? אני אגיד לכם מה קורה אחרי שזורקים אותו על האוכל של האישה. אבל למה אתה מגלה להם? זה סוד. לא, אני רק אומר להם, הוא מלוכלך. יהיה מטומטם, זה בקיצור מה שאנחנו יכולים להגיד לכם. כן, הוא מטומטם קצת.